טוב, אז שלום חבר'ה, אני פה ב-PvP עם בן אדם. רגע, איך קוראים לך? לי קוראים עידו. עידו, תאמר היי. שלום. תאמר היי. היי. תודה מסרת. טוב, בוא נתחיל. יאללה. למה אתה בונה רק למעלה? כי אני רוצה לבנות בית אל. די, אל תירא. אחי, זה PvP, לא בית עץ. הדברים אצלי כן בית. אתה יודע מה? אני אתן לך לעשות בית עץ. מה? יאללה, בוא נשחק. לא, בוא בית עץ. אני בונה בית עץ. בוא, יאללה. הנה, בוא, תקפוץ, קפוץ. הנה. שנייה, רגע. רגע, בטעות הייתי... סליחה, טעות שלי, הייתי בטוח שעשיתי בוס יותר גדולה. כן. בוא. מה זה הבית עץ המצריח הזה? לא, תסתכל, זה רק המסגרת, בוא. אתה מבין? תמשיך את זה, אני בינתיים בא. אני רק לוקח פה שנייה עם נסק כדי גרפלר. למה אתה הולך להרוג אותי? לא, גרפלר. בוא, יאללה. די, ילד! די, בן אחד. אני אקלל את הערוץ שלך, אני אגיד להם קללה. אחי, בן כמה אתה? אני בן 13. ברור, אתה נשמע כמו בן 6. רואים לך ככה. כל הערוץ לא, ככה, חרא, בולבול. אחי, שים גרפלר. אין לי. סקרן. אני אשים. יאללה, בוא בית עץ. סליחה, פשוט התעצבנתי. בוא. אתה מרגיש כאילו אתה עומד לתת לי איזה פאמפ למוח מאחורה. טוב, נראה לי זה מספיק גבוה. טוב, יאללה, בוא. די, ילד! לא, ילד, אני אתן לך בד. תיתן! מחר תקבל בד. איך אתה גרוע? יאללה, בוא. אני אגיד לפורמט שיהרגו אותך. שימשכו אותך אני אקח בזוקה במציאות ואירה על כל הערוץ שלך וכל הטלפון שלך בסריח הזה על בן ציונה. אתה יודע שאני לא באמת מקליט לערוץ שלי, כן? אז תקליט. טוב, אז שלום חברים, אני פה עושה עם ילד סקייבייס. תאמר היי. היי בני זונה. תודה מסרתי. יא חמור יא בן זונה, די. אם אתה רואה בי עוד פעם אחת אני לא יודע מה אני עושה לך, אני פוצץ לך את הביצים, אני
נרצח. הוא לא הבין שאני לא באמת עשיתי את זה, כי ידעתי. אימפריה. די המטומטם. תאכל פעם. די ילד, אני מביא אותך למשטרה. בוא. חמור יבן. בוא חיבור. אתה תהרוג אותי, לא בא לי חיבור. לא יהרוג אותך. אז נתחיל מגרוף, תן לי גרוף. די! לא נותן לך כלום. אולי רוצה לתת לי את זה PvP טוב? יאללה, בוא נתחיל PvP. בא לי קצת להקליפ ילדים בחיינים. אם אתה רוצה גיף, רק אז אל תהרוג. אחי, אני יודע שאני חביבה. מה? אחי, בוא PvP. בא לי בית עץ. אז תבנה בית עץ. מה? אז תבנה בית עץ. יפה! ניצחון הראשון שלך. יאללה, בנה בית דווקא עץ. ניצחון שני. אני 11 קילים. בוא נבנה הכי גבוה. כן. נכון זה כיף? כן. יא בן זונה. תירגע, הנה אתה רואה. בוא, זה סתם היה בצחוק. לא מצחיק יא בן זונה. אחי, זה לא יפה, אני בן 3. אז למה אתה משחק פורטנייט? אחי, מה קסום? מה? בגלל זה אז אתה מחשיב אותי בגלל שאני בן 3? יא בן זונה, די. די אחריי, אחי, יא בן זונה, די. יא בן שרמוטה. ילד רגע, לפני שאתה רואה אותי. מה אמרת? ביי. ביי, קבל קיק יא מניאק. קבל חרא לפנים, יא בן זונה, יא בן שרמוטה. ברוסקי פה קיבל קיק מאוחר. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו, אז יאללה ביי. רק תתעלמו מכל הקללות האלה.